כאן אני בעוד סרטון. רגע, שנייה צ'אט. נכנסתי למשחק. מה אני מגלה? שזה של ניקה סתם, זה היה בסרטון, כאילו. אני רק רציתי לראות האם המשחק הזה איכותי או לא. מה שאני גיליתי שבמשחק הזה מי מקום ראשון? ניקו אפילו לא במקום הראשון. וואו, אני אופק. אפשר רובקס? אפשר רובקס? אפשר רובקס? סליחה. יש לי 15. שים, בואו, נו. אדרי. כאילו. תי. בן. עם. כמעט. Please. Titre. Goat. סאב. חברים, אני הדי. הדי. מה זה? למה רואים ככה? לא טוב. ילד. מה? להיות עם הרבה רובוט ולתולך. תודה. אני חושבת שמעניין, זה משחק טוב. אוי, מה זה? מה זה התאורה הזאת? ניקו, אתה צריך לעבוד קצת על התאורה. הוא מנסה להיות בטופ, כמה 5? כן, זה נראה. כאן שלך. אחי, זה דווקא טוב, זה קו. ממש טוב. צריך לרקוד, אחי. מה זה הריקוד הזה? מה זה נו? מה זה נו? לפחות אפשר לרוץ פה. איזו... אם אתם תורמים, תודה רבה. כן, רואים שזה המחור. נופ. צריך לקרוא נו, יא תמה. שלי לא עובד. ואם אחרי שתרמו לי 5. אוקיי, סבבה. טקסט. תרומות אופלין, נו. גם אם לא בשרת. אני חייב. טיים. לא יודעים מה?
יודעים מה צ'אט? אני עומד לתת את זה לניקו. ניקו, לא אכפת לי, לא אכפת לי. סתם. לא, אני רוצה לתת לברו. כמה ברו? הוא יודע מה, 2,700. רוצה להשתדרג. כן, המזרקה הזאת עם רוג'רס. לא נלפיפס. מה עושים? איזה שעות, today, מה? איזה שקרן, איזה חרקן, אני מת. תקום ראשון. אתה מקום ראשון. מקום ראשון. שירה. איפה אפשר רובק? אין לי. לא תורמים. איפה ניקו כפרה? אין, לא תורמים. חם. מה עושים? מה עושים? הוא יגיד לך לא, דבר ראשון, זה אחי, יש לך, אם אתה יוטיובר, תתרום. רוצה? אתה רוצה? כן, בוא. זה שלך. אני תורם לך. תחל. מה? כאן. מה? מגיע. ועוד. עוד שבוע רובקס. אוקיי? תתרום. אני ילד. אני כן. אמא. Quoi? Je viens. אני כאן, זה אני, דביר, אתה... אנחנו רואים לדבר איתך על הלין? לא יודע, מה שבא לך. לא? אוקיי, ביי.
פליז. טוב, רק אם... גם לי. אוקיי. כן. לא. די, אחי. היי. היי. נו, סתם מתאפש לה. תעופי מכאן, אלוהים לשמו. את... היי. לא נכון, את משקרת לי, מה? 10 רובקס לאקדח כסף. מה, אחי? טוב, זה המשחק. קשה, אחי, מה זה? למה אין פה אף אחד? חברים, שטאפ ענק לניקו ואלה שעזרו לו. לא התורמים, לא המגייסים, יש תורמים ויש מגייסים. כאילו למשחק. אז מישהו תרם למשחק 2004 רובק. וואט דה פאק. טוב, חברים, זה היה סרטון. אני לא מאמין שהוא סיפר לי. אוי ויי, לא, הייתי אומר לו לא. אוי ויי, אחי. אוי ולא, למה עשית את זה? לא, שיט, לא. מה קרה? כן, אני מאוהב. יש לי קראש על מישהו, כן? על מישהו, כן. אתה בטח שואלים, לא. כן, באמת. ופה, זה לא שלוף לצחוק, זה באמת, הכי מתוק שראיתי. ומה אני אגיד לכם? אני לא יכול כאילו בלי להגיד לכם, אתכם הצופים, אפילו שאין לי צופים, אבל אני צריך להגיד לכם שזה חשוב לי, ואני מקווה שאתם לא תצחקו עליי, כי זה באמת דעה שלי אליה. לא אגיד שמות, לא רוצה. הורדאי או בגופן, סבבה. אז כאילו, אתם מבינים מה אני אומר לכם? כן? כאילו, אל תסתומים הכל, כן? שנייה, פאק, אני משייק. טוב, וואט דה פאק, אחי, למה אני משייק? אם אתם שומעים אותי משייקים הסרטון, אל תדאגו. הכל טוב. איך הם לא גמרו את זה? איזה בוטים, אחי. אני פעם במשחק הזה מטורף. לא יודע אם אני עדיין מטורף. טוב. לחם, אז למה להילחם? הם אוהבים מהירות. אני לא יכול לשחק לך, אחי. מה זה מהירות? וואו. לפחות המשחק יתעדכן. קצת. זה לאן שאני צריך להגיע. יופי, לא חטפתי את החשמל. זה הגיוני בלי המהירות. יש לו את הריז, שמות הוא הריז. אומייגאד. בום אחי, לא פאק. טוב, עכשיו באמת, יש שגר בנתניה, בא בוא נגיד לבני עקיבא, אין התחלת או מרכז. אני צריך להגיד לכם הועדה חשובה. אנחנו מתפרקים, אנחנו לא נהיים כמו שהיינו. עכשיו אנחנו באמת במשהו מטורף. לא מצליחים שיט. אנחנו לא מצליחים, אמרתי, לנצח. אנחנו צריכים לנצח את כל המרכזים, את כל אין התחלת הגו, אחי. אז במה לשחק? תגידו לי בסרטון הבא שאני אדע.
כי סתם התחלתי סרטון בלי להגיד. כן, קצת מוזר, אני יודע. פאק, אחי, מה? שלום, אם אתם רואים כאילו... מום, דאד. מה אני רואה, אחי? פורטבלוקס, מה זה חרא הזה? לקי בלוק, סבבה, לא 2022 בסדר. מי משחק עדיין במשחק הזה? אתם משחקים בזה עדיין? שאלה. אתם משחקים בזה? כאילו, זה הרבה יותר טוב. זה למבינים בלבד. זה לגוט. אומייגאד. פעמים זה מצלצל עוד פעם, אני... חוקשיקיק, וואו. מה קרה כאן? יואו, אימא מלא. יופי, הלכתי. יואו, התפוצצתי, אני מת. אימא מלא. מה זה חרא הזה? בום. בוא נהיה... היי, יש פה כחולה. בום, התפוצצי. לא, בום. אמינה. טוב. לחם, עכשיו עלה. לא, אני נשארתי. מה? I'm gonna choose my dad. מגה שיפס. בודפסט. משיגים הרבה יותר. וואו, זה ענק. It's very Nicholas Jackson. קורא פה מה? יאללה, וואקבה. נו, יא חביבי, יא חבוב. חביבי, יא חבוב. יא חלבי, יא חלבי. יא חלבי, יא חלוב. יא חלוב. יא חלוב. טוסט לו. בוא נשמע את החלום פה. אוקיי. מה את עושה? מה נראה פאקינג עושה? מה? קוסמת? עוד נדר. יאסיף האיכותי. וואי, לא נשמור. פחד אלוהים, אחי. לא נפקול. מעיפים להם את כל החרא שלהם. כל האלה. בום. אוקיי. זה כבר ראשון. זה ההתחלה. זה סטארטינג. זה מתחמם. וואו. איזה מניאק. מי המניאק? מי? מומי. בופ. עכשיו מה אתם רואים? אתם רואים פה ערב וחרבה. אז זה מה שאני גם אני. ותכתבו בתגובות אם אתם... יש משחק שזה אינסופי. ושאתה יכול לראות, וואו אחי, אימא מלא. יואו אחי, זה עוד שנייה מרק, זהו. נו, get out. פה. פה איפשהו כאן. כן. לא, עוד שנייה. נו, מה? עכשיו מסבכתי, יואו, אימא לי כמה. לא, אל תספר, לא. אתה? אני לא בש. אתה סתם. אני לא יכול, אתה רואה? יניב חצי. נקב, וואו, מה זה הנשק? אבל לא בא. בואי, לזה. וואו. מה זה? אהלן, חייגה, איזו בעיה. קוגו,
תהיה לא. לחם, אז נמלא לחם. דין דין בדבום. אז תקשיבו מה שאני אומר לכם. חבר שלי, דביר, אני שונא אותך. כאילו, אמרתי לך כן בגלל שלא חשבתי שהלינק יהיה שם, אז אני שונא אותך. בכל אם אמרת לה יא ברבי מרובביץ' הגדול והנורא משפיל גאים. לא, אני הולך היד אחי מפורק מוז. מי שיציל אותי טוילט בידי בום. ספאון האחרון, ביי ביי. ספאון, הם לא יכולים לעשות ספאון, אשכרה. הם מתים. C'est pas comme. Arrête de mettre mon ventilateur, il va arriver, il va te tuer. Il va pas me tuer, arrête. Tu sais que tu m'as toujours pas donné ta box. C'est vrai? Oui, t'as montré, t'as mangé, t'es allé. Sauf que papa il arrive. Dépêche-toi de mettre ta box. Ne mets pas le ventilateur. C'est froid, on est tous malades, c'est pas la peine. T'as entendu? Ok. Et demain tu mets un pantalon parce qu'ils ont prévu de la pluie. T'as entendu? Ok. מה פסיכופתי? אוקיי. טוב, לחזור לכם. מה את עושה? את רוצה שאני אראה בך? אני אראה בך. איפה את? קושייה. בוא נראה אם הטיל שלי בכלל מגיע להפרשי גיל. לא כאן, כזה, ככה כזה. 2. למה? קוסומו. מה זה החרא הזה? מה זה? זה מה שיש לי. למה אני צריך פאקינג עוד אחד? למה? היא לקחה לי את הספינה. מה את עושה? לא. יש פה ספינה, אני מת. לא, תקחי ספינה. יודעים מה? אין לי חמידה, אוקיי. לא, אני לא מצליח. מה זה הצ'יט הזה? בום. קצת לשם. פו. טוסט. אני פשוט בודק כמה משחקים קצרצרים. אתם בטח חושבים למה אתה לא עוצר. אוקיי, אז אני... אוקיי. משחק כזה שאני מודה. אוקיי. משחק בזה. זה נראה כיף. טוב, אני עוצר לשנייה. לא משנה. למה? אוקיי. טוב, נחכה שזה יתעדכן. אוקיי, פליי, פאוור טייקון. בואו נבדוק איזה כוחות ואתם עומדים. אולטימייט, אבל אני לא יודע מה זה מה. יש 2 אדומים. כאן. דיר חום ירוק. ירוקים עברנו אותו נהנה. פעם ונהיה לנו דש. אני יכול להחליט Oui.
לא, וואי. מה זה פה? לא יודע מה הכוח הכי טוב. סנייק. משהו בא לי, משהו... ouais, c'est pas grave. Play. Mais non, non. Oh. Attends. Ok. Je sais pas. Je sais pas. Tu veux que je t'achète avec des manches longues? Non. Je t'ai fait entendre du bruit demain ou tu veux autre chose? Autre chose. Je veux pas autre chose, c'est ça ou un sandwich? Tu veux quoi? Sandwich. Ouah. Bon, mazako. כמה זמן אני אשמור להגיע לבית שלי. מה זה, אני לא רץ מהר. למה אני לא רץ מהר? מדוע? כמה כסף הרווחתי? 1,000. אוף. דאם. כסף. זה הדבר הראשון שעושים, נכון? טובה. צודק. מיטיק בונץ'. עצמות. לא משנה. לא, זה לא עצמות. זה משהו מגניב. מה זה? מי הפסיכופת שאומר? לא. אנחנו בצבא או ביחידה? לא. נחכה קצת. טו. אני לא בא למנהל כמעט. לא בא. מעמוד. מה שאני... לא, עכשיו נוזן. לא, זה שפוע. זה דור לייזר. הימני. אין לי רוזה. אוקיי, אני... הנה. זה שאלה מגניבה. כן. נראה לי שככה מהיר. לא מהיר. לא מהיר. למה אין תודה שלי? טופ levels. דארק פלאם. וואו, לקחת לו את הקושי. סי. אוקיי, לא משנה. די, בואי נא. קוני. רובי דודי. מה אתה חושב? אני לא יכול... זה די קל מה שאתה עושה. אייו. מה אייו? וואו, לחפתי. עליי. אוי, אני חושב. אני אתאבד כבר.
כאילו, לא, במשחק, לא במציאות. מה? לא משנה, אני אגע בכם, מוזרים. ג'י, כמה כסף אני תכון. תכתבו יתחון. בקיצר, יתחון. כי אני באמת תחון. כמה? לא! רציתי לקנות קיר כדי שלא יפרצו לי יותר לבית. היי! אפשר לפרוץ לי. אתה כן יכול לפרוץ, אנחנו לא יכול. בום בום שקטקה. וואו, זה עושה בלוק. וואו, אחי, זה... בום בום שקטקה. ספיד בוסט. לקחתי משהו. מום. נקודת ההורה שלי. תכת פה. very fast עם 5, לא סתם. ביי ביי. בום. טוסט. let's go. מה? אני הולך עליו, זה מוריד חיים. טוסט לא עומד להיות לכם. אל יהי לכם, what the fuck. quoi? ouais. ביי ביי. putain. normal, c'est la maison, normal. Bien fait, ouais. Viens voir. Oh, level up. Oh, shit, là. עוד כי אם לא, אני אהיה בצע. כן, בצרות, כן. כי אני לא אוהב שאני לא רץ. למה אני לא מהיר? בום. בום, אחי. ניקולה. בום בום. שקטקה. בוק אורך. די. בא. למה פרשת? בוט. למה? סתם לא, עשה ריבף. הוא עשה ריבף. אני מת. אני כאן. בום. בום, שקטקה. אוי, קיק. הג'ק. For the screen. Playing with the king. C'est pas son nom. Ling. Ach, יא בן זונה. איפה? יש לי. וואו. אימא'לה. לא יודע. אימא'לה, אחי. אני תכף חוזר. טוב חברים, חזרתי. מה זה כל הזה? מה זה כל החרא הזה? לא זה. אולי לייט? I think, אני לא יודע. מה? אוקיי, יש לי הומון. דארקנס. קיינד, נו. וואו, בוט. איך הוא נראה? איך הוא לבוס? וואו. וואי, מורידים לו הרבה. אבל אני היחיד. לא. quoi? אוקיי. בא. איך חכמים הם? אם הוא קנה את הסולם לפני
הוא מטומטם. מה? אני בורץ למקום שני. שיט. שיטון אחי, לא. אביליטי פד. ברפל. גאים. אחי. מה? לא. אמר לך. כמה כסף? איזה גבר, אני מת. אין לי. לי ספייקס, אחי. מה? איפה שאני? היי! לא. איזה מעניין, לא לך. די. Give it to me. הוא לא ייתן לי. הוא פגן. זה נראה מגניב. בום. אוף מהבית, יש בוט. לא. איזה בוט. יא בוט. בוא נהיה מאחורי האבן. טרוק. אני זה לא את כל ההתקפות שלי. וההתקפות המחודות שלי. לא פגעת בי פעם. אוי, לחזור בזה. קירות. אמינו, אבל. רגע, מה הוא עשה? לא הקשתיק, הוא עשה לי. היי, נראה. איזה מלא. lovable. לא. הנה, למה קטנה? אלא וזה. וואו, איזה רס. אני מלא. מה זה? לא מלא. לא להיות לך. היי! אומייגאד. אחי, למה? כולם. הם איתי, מה הבעיה? הם. לא. נקווה שאם לא לפרוט. אימן. זה תמלו. נראה לי. היי, מה רואה אותי כל הזמן? זה לא. מה? מה זה החרא הזה? מה זה הדבר הזה? זה הרובוט הקטן הזה? אני בום שקטקה. בום. זה שתיים, מה זה מגמה פסס? אוקיי. תפסיק לאיים, אתה סתם מאיים, סתם. lovable.
למה? למה? נו. אני אפתח. בסדר. תודה. שופ. יש שופ. מגניב. רגע. No, what the fuck is that? מה אני רואה? מה יורד אותי? להיכנס, זה לא עובר. אומייגאד. אבל זה לא נותן לי להיכנס. מה להיכנס? אחי, זורק במקרה. מדרגות. אחי, מה זה? למה זה לא? איך אני יורד? אני עומד... נביא לי. זה א' ב' אחי. ביג טראק. ווף. עוד פעם זה מעניין. היי. א' כל זה שלה. מי שלה למה? בום בום בום. למה בול? איי ספייס. יא מניאק. יא בן זיני. זיני. שיר את הבית, מתנו לכולם. מאוד פרק 5, אפילו לא גמר. מבינים? זה מה. פה זה דרופר. אוקיי, זה לא. כמובן שאני עכשיו עושה כסף. יותר מושר. אותך, מי אתה? שנה, מכבי תל אביב, סתם. לא, זה. לא, זה לא. רגע. אני לא יכול להיכנס. בלי. אני רוצה להיכנס. זה הורג אותי. היי. זה החג הזה. לא, זה לא אני. אני לא מתאבד.
זה. לא, נחת נו. נחת כאן. גיד את הפרח. גיד אבא שלך גנן. כן, למה? אבא שלך גם הלינג. בוא. באמת אתה אבא שלך באמת. הולי שיט. מגמה פורסט. שפעתי את המתקפה הכי טובה. לא מאמין. ביי. כן, אז נמלא לכת. פה כזה. פה, משהו קלאסי. בום בום. לא בבול. בום. תסרעה, הוא בא אליי, לא. פספסתי, אני לא מאמין. זה לא פספוס. כאילו זה בול על זה. זה. בום. לא, כסף. די, נפחת לי כל הכסף. לא, לקחנה גם עליה. למה להרוג? למה? let's go. אחלה בוס. וואו. מה זה מיניטי שלו? פתאום. איזה דרופר. בודי. טוב, יהיה לי... מגניב. אני דומה. יהוא. מה זה? אני אפסיק לצלם פה. אז זה היה חברים הסרטון להיום. אוקיי. חברים. זה היה הסרטון להיום. אם נהנתם, תנו סטארט ולייק. יאללה. ביי.